שבוע טוב צופים, אנחנו פה בלב תל אביב מול הקריה. יש פה חבורה של הזויים שמפגינים בעד החמאס, מניפים דגלי אש"ף. הם מחבלים. החיילים? כן, החיילים הם מחבלים. תמשיכי, בואי. אם הוא מחבל... אתם שומעים טוב? 1, 2, 3, 4, לפרק את הצבא. כאילו איזה מסר מתקדם. 1, 2, 3, 4, לפרק את הצבא. תגיד לי, ואם יפרקו את הצבא, מי ישמור עליך? אה? את הצבא. כמו חיים וכמו כבוד, גם שיבה היא זכות יסוד. תצטקי על המטענים שהם זכו אתמול, שהם ירו בחיילים, על הטיל שהם זכו. כמו חיים וכמו כבוד. הורדף לסמים, אולי נצא ככה. כמו חיים וכמו כבוד, גם שיבה היא זכות יסוד. הנה, תפסנו פה את פרופסור רמיאל ורדי, מרצה באוניברסיטה העברית, חבר בארגון תאיוש. פרופסור, אתה רוצה רגע לדבר עם הצופים שלנו, להגיד שאתה מפגין נגד מדינת ישראל? בוא, אני אתן לך במה, הגעת לפה, אתה כל כך אוהב את זה, נכון? למה אתה כל כך מפחד, פרופסור? פרופסור רמיאל ורדי?